חברי, שותפי, מורי ורבי, יושב ראש האיחוד הלאומי, השר אורי אריאל, כבוד הרבנים, יושב ראש מועצת יש"ע, חננאל, חבר הכנסת מוטי יוגב שמכבד אותנו פה, חברי המרכז היקרים, חבריי כולם, לציבור הישראלי יש סיבות רבות להיות אופטימי. עם ישראל הוא עם נפלא, עם כוחות נהדרים. הוא ברוך השם, הוא מצליח להוציא חלק גדול מהם מן הכוח אל הפועל. הנס הנפלא הזה שנקרא מדינת ישראל ממשיך להתקדם בצעדי ענק, למרות ואולי בזכות האתגרים הרבים שניצבים בפניו. ההתיישבות מתקדמת אף היא בחמות ובאיכות, ונדמה שאין עדיין מישהו רציני שמאמין שאת המנגינה הזו אפשר חלילה להפסיק. אבל בכל מה שנוגע למנהיגות, הימין הישראלי נמצא במשבר גדול. כבר שנים רבות שאין לו מנהיגות אמיצה ואמינה, ולכן הוא לא מצליח לשלוט. פעם אחר פעם נבחרת כאן ממשלת ימין, ופעם אחר פעם היא מאכזבת את בוחריה ומצליחה לממש מעט מאוד, אם בכלל, מסדר היום שבשלו היא נבחרה. וזה מסוכן. זה מסוכן כיוון שזה עשוי או עלול לייצר איזו תחושה שגויה, כביכול לתפיסת הימין אין ייתכנות מעשית להוביל את המציאות. הנה, אומרים לנו החברים בשמאל כבר הרבה שנים, פעם אחר פעם אתם נבחרים, מקבלים את המנדט ואת הכוח, ולא מצליחים ליישם. כנראה שבאמת אין לכם מה להציע לציבור בישראל, חוץ מסיסמאות, נבובות, ובעיקר לא ריאליות. אבל האמת היא, חברים, שהמצע שלנו אמיתי, צודק ומוסרי, ובעיקר ישים הרבה יותר מהסיסמאות שהשמאל מפריח כאן כבר 5 עשורים. הבעיה שלנו איננה בהיתכנות, היא ביישום. מאז ימיו של יצחק שמיר, זיכרונו לברכה, בהנהגת הימין, מחליפים הפרגמטיות את העקרונות, ויצר ההישרדות את האידיאולוגיה. כך יכול מי שכתב ספרים שלמים על התנגדותו להקמת מדינה פלסטינית ממערב לירדן, להפוך אותה לחזון, ולחזור פעם אחר פעם בעולם על מחויבותו להקמתה. כך הוא יכול גם להקפיא את הבנייה בירושלים וביהודה ושומרון כבר למעלה מ4 שנים, לתת לבגץ ולפרקליטות להתעלל בהתיישבות, ועוד ועוד. התוצאה, שחיקה מסוכנת ונוספת בתודעה ובאינטרסים של מדינת ישראל. עד לכהונתו של בנימין נתניהו כראש ממשלה היה ברור הן בחברה הישראלית פנימה, והן בקהילה הבינלאומית, שבמדינת ישראל יש ימין ויש שמאל. כאשר השמאל בשלטון, יש מה לדבר על הקמת מדינת טרור ערבית בליבה של ארץ ישראל. אבל כאשר הימין בשלטון, חבל על הזמן. מאז נאום בר אילן, בנימין נתניהו מייצר איזה מצג שקרי, לפיו בחברה הישראלית יש איזה קונצנזוס מקצה לקצה, שהפתרון לסכסוך היהודי-ערבי שמתנהל כאן בארץ הזו בלמעלה מ-100 שנות ציונות עובר דרך חלוקת הארץ. והמצג השקרי הזה שוחק מאוד את התודעה, גם של החברה הישראלית פנימה וגם של הקהילה הבינלאומית. שנים שהטיעונים שלנו, של ממשלות ישראל אל מול העולם, מסתכמים בתירוצים שלמה כן, אבל לא עכשיו. למה כן למדינה פלסטינית? כן, שהוא אפילו מוסרי וערכי וצודק, אבל לא עכשיו. כי אין פרטנר, כי זה לא מתאים, כי עוד לא מצאנו את סידורי הביטחון המתאימים. חברים, לעולם נמאס, ובצדק, מתירוצים, מכיוון שלתירוצים יש תשובות. אפשר לתת חבילות סיוע מוגדלות, אפשר לתת עוד כיפת ברזל, אפשר לצייד אותנו בעוד מטוסי F-35 חדשים. לתירוצים יש פתרונות. מה שמדהים הוא
שהמשבר הזה מתעצם ביחס הפוך להתיישרות של החברה הישראלית לימין. עם ישראל הולך ימינה. הוא מתפכח בשנים האחרונות מאשליות על שלום מדומה ומזרח תיכון חדש. הוא מגלה מחדש את הבריאות הטבעית, את הכבוד העצמי והגאווה הלאומית. הציבור הישראלי הולך ימינה למרות המנהיגות המגמגמת שמחכה לו שם. עכשיו תדמיינו איך התהליך הנפלא הזה ייראה. כאשר תהיה מנהיגות ימנית אמיתית שתסמן לחברה הישראלית את הדרך ותנהיג אותו במימושה. אני משוכנע שלקיומה של מנהיגות אמת בימין תהיה השפעה מכרעת על עמנו. מנהיגות עם אמונה. בראש ובראשונה אמונה בקדוש ברוך הוא ובתהליך האדיר שהוא מוביל כאן. אמונה בזכות שיש לנו להיות חלק מן התהליך הזה ובמחויבות המוחלטת שלנו לקדם אותו. מנהיגות חדורת אידיאלים ומוטיבציה שמאמינה בטוב שבעם הזה, מאמינה בזכותו ובצדקת דרכו ופועלת בישרות ובאמיתיות, בלי טריקים ובלי שטיקים. מנהיגות שמשאירה מבט מפוקח אל המציאות ולא מוכרת אשליות. מנהיגות שאומרת את האמת ולא רק את מה שחינכו אותנו שנוח ונעים לאוזן לשמוע. מנהיגות שמחה ובוטחת, שהאמונה הגדולה שמניעה אותה מאפשרת לה לנסוח אופטימיות ותקווה בעם הזה כולו. עם מנהיגות כזו, השמיים הם הגבול. אבל לא רק כלפי פנים תהיה למנהיגות הזו השפעה עצומה, גם כלפי חוץ זה יעבוד. אני משוכנע שאם נחזור לעצמנו ונתחיל לומר פנימה ומתוך כך לעולם כולו את האמת, העולם יקבל אותה, גם אם זה יהיה קשה בהתחלה ויקח קצת זמן. אני משוכנע שהעולם שהוא דתי בחלקו הגדול יכיר בזכותנו על הארץ זו הדתית, המוסרית וההיסטורית על כל מרחביה, ושהלחץ הבינלאומי על ישראל ילך ויפחת. אבל העולם לא יכול לעשות את זה בלי שאנחנו נאמר את זה ובגאון. לכן חשוב מאוד שבכנסת ישראל יהיה מי שיאמר בצורה ברורה לא למדינת טרור ערבית בלב ארץ ישראל. פשוט לא. לא טכנית, לא כי העיתוי לא מתאים, לא כי אין עם מי לדבר, פשוט כי זה שלנו, נקודה. אז לא למדינת טרור ערבית בארץ ישראל, וכן לחיזוק ההתיישבות במרחביה כולה. לא לחלוקת הארץ, כן לאיחודה. לא להתקפלות ולכניעה מול טרור, כן לעמידה עיקשת על שלנו, בכוח הזכות ובזכות הכוח. וכן חברים, כוח איננה מילה מגונה. חשוב שמי שיאמר את זה תהיה מפלגה ציונית גדולה ומאוחדת, כי הציבור פשוט לא יסלח למי שיפלג שוב את המחנה. אבל זה לא מספיק חברים, לא מספיק לומר את זה ולהציב את זה כאיזה חזון רחוק לאחרית הימים. צריך לחתום ליישם את זה באופן מעשי ומיידי. כי כמו בכל דבר בחיים, זה לא או הכל או כלום. זה לא שאו מכילים את הריבונות הישראלית מחר בבוקר על מרחבי יהודה ושומרון כולם, או שממשיכים את המצב הקיים. זה תהליך מדורג שאפשר וצריך להתחיל ליישם כאן ועכשיו. אפשר וצריך לנרמל את החיים ביהודה ושומרון ולהשוות את המצב החוקי בהם לסטנדרטים המקובלים בתוככי הקו הירוק. אפשר וצריך להכיל את הריבונות הישראלית על מעלה אדומים כאן ועכשיו. זו עיר ואם בישראל שמצויה בקונצנזוס בחברה הישראלית. בעניין הזה, כפי שבוודאי ראיתם, שדולת ארץ ישראל, שיש לי הזכות להמשיך את חברת הכנסת אורית סטרוק ולעמוד בראשה ביחד עם שותפי וחברי חבר הכנסת יואב קיש מן הליכוד, יצאנו בדיוק היום בקמפיין גדול הקורא להכין את הריבונות הישראלית על מעלה אדומים תחילה. כן, תחילה. פשוט כדי שהריבונות לא תהיה איזה משהו רחוק לימות המשיח, המשיח הוא לא רחוק כל כך, אלא משהו ריאלי ומיידי שאפשר ליישם כאן ועכשיו, משהו ששמים על השולחן שמתווכחים עליו, כיוון שככה משנים. אפשר וצריך להוביל במערכת המשפט את השינויים הנדרשים
ובראשם להחזיר את בג"ץ לתפקידו המסורתי והחשוב במדינה דמוקרטית, הגנה על זכויות פרט של מי שנפגע מפעילות ממשלתית, ולא הכרעה בדילמות ערכיות במקום נבחרי הציבור. אפשר וצריך להחזיר את המשילות לנבחרי הציבור ולהחזיר את היועצים המשפטיים לגודלם הטבעי. אפשר וצריך לחוקק את חוק ההסדרה, לפתח את עמונה, עופרה, נתיב האבות, ולהסדיר את אלפי המבנים שמצויים היום בין שמיים וארץ. אפשר וצריך לשבור את הקפאת הבנייה ולחזור ולהקים יישובים וערים חדשות ביהודה ושומרון. אם זה שלנו, אז זה הדבר הטבעי והמתבקש ביותר. לבנות, להבהיר לעצמנו, לערבים ולעולם כולו, שאנחנו כאן ולתמיד. וזו, ואתם כבר שמעתם בוודאי את משנתי בעניין הזה לא פעם, זו גם הדרך היחידה למגר את הטרור. מי שרוצה למגר את הטרור צריך לייבש את הביצה ולא לרדוף אחרי יתושים, ולייבש את הביצה זה לגדוע את התקווה שמניעה את הטרור. אותה התקווה של הערבים להשיג הישגים באמצעות הטרור ולהקים כאן מדינה בליבה של ארץ ישראל. כאשר אנחנו נקים עוד 5 ערים גדולות ונביא עוד 1,000,000 תושבים ליהודה ושומרון, לא יהיה אחד בעולם שיחשוב שמדינה פלסטינית היא משהו ריאלי. ממילא לא תהיה תוחלת לטרור והוא ילך ויגבע. אבל הימין, חברים, יש גם הרבה מאוד מה להציע בתחום החברתי והכלכלי. שוק חופשי עם רגולציה מינימלית, לצד אחריות ועזרה הדדית למי שבאמת לא יכולים לעזור לעצמם. וגם כאן נדרשת מנהיגות אמיתית לגלות את האומץ הדרוש כדי לשחוט פרות קדושות. זה לא אופנתי. זה לא אופנתי לערוך את אותה הבחנה חדה כתער בין מי שיכול לעזור לעצמו ונדרש לעשות זאת לבין מי שלא יכול וכלפיו המדינה מחויבת לחיים בכבוד. אחרי שנים של אופנה הפיכה לחלוטין, שמפריחה כאן סיסמאות על מספרים אסטרונומיים של ממדי עוני ומנסה להטיל על המדינה עול שאין לה סיכוי לעמוד בו, צריך לומר את האמת הזו. צריך להבחין בין חולים, נכים וקשישים שאינם יכולים להתפרנס בעצמם ושלהם כאמור אנחנו מחויבים, לבין מי שיכול ונדרש לעזור ולפרנס את עצמו. כאשר נערוך את ההבחנה הזו, נוכל להעלות את הקצבאות של הנכים והקשישים לשכר מינימום וגם למעלה מזה, כלומר שלא נוציא כסף במקומות שאנחנו לא נדרשים. אבל כדי שכל זה יקרה צריך סמן ימני. צריך שיהיה מישהו שידאג שהימין לא ילך לאיבוד כמו שקורה לו בשנים האחרונות. צריך מישהו שיסמן את הדרך ויציב את הסרגל שניתן יהיה למדוד את הביצועים מולו. צריך מישהו שיזכיר לכל מי שחפץ להיות מנהיג הימין מה זה ימין אמיתי. אז ימין אמיתי זו נאמנות לתורה וליהדותה של המדינה, והבנה שעל הכל, אבל על הכל, אנחנו חייבים להתבונן דרך הפריזמה הזו. ימין אמיתי זו נאמנות מוחלטת לארץ ישראל ולהתיישבות, לא רק בדיבורים, בלי תירוצים ובלי כניעה ללחץ בינלאומי ולאילוצים מדומים. ימין אמיתי זה לא לשבת בממשלה שמפנה את עמונה, אלא אם עושה את כל מה שצריך כדי למנוע את ההרס הזה, בראש ובראשונה מחוקקת את חוק ההסדרה. ימין אמיתי, חברים, זה לא לגלגל את האחריות על בג"ץ ולהסביר לנו למה הוא לא בסדר, אלא לקחת אחריות לתקן את הדרוש תיקון במערכת המשפט כדי שממשלת הימין תוכל ליישם ולממש את סדר היום שבשבילה מנבחרה. ימין אמיתי זה לדחות בשעת נפש אמירה שנאמרה היום בוועדת שרים לחקיקה על ידי המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, שלפיה הכנסת איננה מוסמכת לחוקק כיוון שהיא לא הריבון ביהודה ושומרון. אין דבר כזה בדמוקרטיה. הצבא כפוף לדרג המדיני, ומי שנושא באחריות ליהודה ושומרון זו הממשלה והכנסת. ימין אמיתי זה לא לפחד מהתקשורת, לא לומר רק את מה שהיא אוהבת, ולא להתיישר על פי הפוליטיקלי קורקט שהיא מכתיבה לנו כאן כבר המון שנים. ימין אמיתי זה להילחם על צביונה של המדינה, על השבת במרחב הציבורי, על מעמדה של הרבנות הראשית והצבאית, על הגיור הממלכתי ועל קדושתו של הכותל ושל התא המשפחתי ועוד ועוד. אז יש מי ששואל, חברים, מדוע אנחנו עדיין יושבים בממשלה הזו
שעל פי הקריטריונים שמנינו עכשיו, היא לא כל כך ממשלת ימין, בוודאי לא ימין אמיתי. אז התשובה לכך היא שכמו בסלוגן, אנחנו מבקשים להיות הסמן הימני. וסמן כשמו צריך לסמן למישהו. וכדי לסמן למישהו צריך להיות קשור ומחובר. דרך לא מסמנים בצעקות ובפרובוקציות מבחוץ, אלא בעשייה חיובית ובחיבור. אז האם זה אומר שאין קווים אדומים? שתמיד צריך, כמאמר הקלישאה, לשנות מבפנים? ממש לא. זו שאלה כבדה של איזון, שאני יכול להבטיח לכם, שאני עורך לעצמי בכל בוקר מחדש. ביום שנרגיש שהנזק גדול מהתועלת, פשוט לא נהיה שם. חברים, להיות סמן ימני זה תפקיד קשה, כי זה אומר תמיד להיות ימינה מכולם. הרבה יותר קל ונוח לנוח בחיק החמים של הקונסנזוס. לזכות בחיבוק ובהערכה שזוכים להם מי שפועלים בתחומו של הקונסנזוס. הרבה יותר קשה להיות אדם נחוש, שעומד על המשמר, נמצא תמיד קצת לפני כולם, ולא פעם מוצא את עצמו כמעט לבד מול הרוח האופנתית הנושבת. זה קשה, אבל זו מנהיגות, וזה מה שנדרש מאיתנו. צריך גם להודות על האמת, במרוצת השנים, יש מי בציבור שלנו שעייפו מן המאבקים, מהעמידה לבד מול כולם, ומחפשים להם עשייה בתחומי הקונסנזוס. הם עושים דברים חשובים, וחשוב לנו לעזור להם ולחזק אותם, אבל זה אומר שהתפקיד שלנו חשוב שבעתיים. אם אין אני לי מי לי, וזה לא לי, אלא לעם ישראל ולמדינת ישראל ולהתקדמות תהליך הגאולה שאנחנו בעיצומו. ההשפעה של הסמן הימני, מסמנים לי פה לקצר, המארגנים, אני מבטיח שאני מקצר. ההשפעה של הסמן הימני היא עצומה. תראו מה קורה בשמאל, תראו איך קבוצה קטנה, אבל חדורה, שיודעת בדיוק מה היא רוצה מעצמה, לקחה מדינה שלמה אל מסלול ההתאבדות שאנחנו מנסים היום להוציא את המדינה ממנו. תזכרו ברבין ופרס, זיכרונם לברכה, שהתנגדו למדינה פלסטינית ועל חלוקת ירושלים לפני 20-25 שנה, מי יעז לדבר? אבל הייתה שם חבורה קטנה, נגדיר אותם לצורך הדיון תומכי מרץ, שידע בדיוק מה היא רוצה מעצמה, חתרה לשם בכל הכוח, בהתחלה זה גם היה בניגוד לחוק שהם נפגשו עם רבי המרצחים, והם פשוט משכו את המדינה כולה אחריהם. ההשפעה שהייתה להם על ראשי הממשלות הייתה עצומה משמאל, ולמרבה הצער גם מימין. אז מרץ מעולם לא העמידה וכנראה גם לא תעמיד ראש ממשלה בישראל, אבל היא בהחלט סחפה אחריה את המחנה כולו. אנחנו בעזרת השם נגיע להנהגת המדינה. עם ישראל שובר ימינה חזק, הוא מתקרב למסורת, הוא אוהב מאוד את ארץ ישראל ויודע באינסטינקט בריא וטבעי להבחין בין אויב לאוהב. תראו רק את התמיכה הציבורית הגדולה שזוכה לה אלאור עזריה. אבל הדרך שלנו להגיע להנהגת המדינה לא יכולה בשום פנים ואופן להיות באמצעות התחפשות שלנו למי שאנחנו לא, באמצעות טשטוש והורדת הדגלים שלנו. אסור לנו לקפל את הדגלים ולנסות להתכנס לאיזה מכנה משותף רחב רק כדי להיות גדולים. אנחנו חייבים להישאר נאמנים לדרך ולחזון, להסביר אותם בדרכי נועם, ובעזרת השם יבוא העם, יבוא היום, שעם ישראל יזדהה עם זה וירצה לראות את עולם הערכים הזה גם בלשכת ראש הממשלה. אבל חשוב מאוד שנדע שאנחנו משפיעים הרבה מאוד גם עד שזה קורה. אם נהיה נאמנים לתפקידנו כסמן ימני ונסמן את הדרך למנהיגי הימין, המחנה הלאומי כולו יהיה נאמן לעצמו ולדרכו. אז חברים, אל מול המנהיגות הפרגמטית ונעדרת החזון הקיימת היום בימין, עם ישראל בשל למנהיגות אחרת, ערכית ובעלת חזון ישים ואמיתי, שאינו משתנה עם משבי הרוח. תודה רבה.